איי. שמישים צריך את זה? יש חמוד שמשקיעה. אתה יכול לצחוק גם בלי מיקרופון, אתה לא צריך לצחוק עם מיקרופון. מה אתה עושה פה? אני מסך איתך. אם היית אוכל כמו שיעורי תורה, היית שווה. כמה הוא לומד. רבי שמעון בר יוחאי לא הגיע לדרגות האלה. טוב רבותיי. עכשיו באב. מה לא? לא צריך לנתון, לא צריך לנתון, לא גונדים אותו כזה, בוא. גנב לא יסתכן באותו כזה. תודה. לא חסק את זה. טוב, אתה הולך, הראש היה שם. לך. אתה נשב פה, הראש היה שם. טוב רבותיי, תשעה באב. היום ראש חודש? אב. אב, ראשי תיבות, אלול בפתח. אלול בפתח, מה הכוונה? תתכונן למה אותו אלול. אלול זה הדין, פחד, מה יגזירו עליך כל השנה הבאה, פחד פחדים. מה אומרים בתפילה של ראש השנה? מי יחיה ומי ימות, מי ימשיך ומי יעצור, מי ילך ומי ישכב. תראו לי אחד שבראש השנה לא פוחד, אחד שביום כיפור לא פוחד. אין דבר כזה. ששטוס. הוא הלך פה לגן שלה. בכל אופן, איך לדעת, מה לקחת איתנו? איזה מפתחות, רבנו רוני, איזה מפתחות לקחת איתנו? חודש, אב, ראש חודש, אלול בפתח, איך נבוא מוכנים ליום הדין? מה זה אב? מה זה חורבן בית המקדש? מה קורה שם? חז"ל אומרים על הפסוק בתורה, כתוב בפסוק ועשו לי מקדש, כולם מכירים את ההמשך, בפרט הרב צחי, ושכנתי בתוכה. תגידו לי שאלה, כמה בתי מקדש היו? לא הכוונה בסך הכל, הכוונה בכל זמן שהיה בית מקדש. היה 2 או 3 או 10 או 1? אחד היה, נחרב, ובא עוד אחד. הראשון כמה זמן היה קיים? 410. השני 420. כמה זמן היה בין הראשון לשני? 70 שנה. אז היה מקדש אחד. תגידו לי, התורה מדברת עברית תקנית או עברית לא תקנית? אתה יכול לראות איזה מוסייה בת 70, איזה אוטובוס יפה. לא אומרים יפה. אוטובוס יפה. אתה יכול לראות מוסייה בת 800, אומרת לך אני צמא. לא, צמאה. לא טוב, היא לא ראתה בלי סודות. לא בלי סודות, אומרים לך, היא לא ראתה. אז תתחיל לשפוט בגלת. די, בוא שלי, אני גזר. רק על השיעור הזה מלב להכין לנו כזה מהאדון הזה. רק על השיעור הזה. זה הנהגה, את הרוחות אנשים. בכל אופן, לא דווקא רוסים, העולים חדשים לא יודעים לדבר עברית תקנית, אבל בתורה כתוב עברית תקנית או לא תקנית? תקנית. כמה בתי מקדש יש? אחד. ועשו לי מקדש, מה צריך להיות כתוב ושכנתי? בתוכו. זה יחיד. למה נאמר בתוכם? למה נאמר בתוכם? 2 הרימו את היד, אני אבחר בצי בכובע. אולי כי כשכל אדם מתחתן, הוא הופך לבית שיושב שם, לא? אז זאת אומרת בתוכם שכל בית, כל זוג שמתחתנים, הם הופכים להיות בית מקדש קטן. כן. אומר רעיון טוב. יפה, ירצון שהשם יזכה אותך לחופתך השנה. אמן! אבל שאני אשתכח את זה. שנייה, מחילה, רבותיי. אנשים, תרגיעו, מה? סתם. רבותיי, דקה. מחילה רב עומר. כן, הרב צחי, כן. הכוונה, ככה אני חושב
ועשו מקדש וצחקתי בתוכם, זה שבכל בן אדם יש בית מקדש שצריך להאמין, להתפלל לא יצאתי מועדונים. לא יצאתי היום. לא יצאת, לא. אתה קודש קודשים. היום נפגשת את קודשי קודשים שחיטתן בצפון. תשמעו רבותיי. רש"י בפסוק אומר, באותו פסוק אומר, כל יהודי ויהודי זה בית מקדש. כל יהודי ויהודי בתוך תוכו הנשמה הקדושה שלו זה בית מקדש. ועשו לי מקדש מזהב ישראל ושכנתי בתוכו, אומר רש"י, בתוכו לא נאמר רב באר אלא בתוכם, כי כל יהודי ויהודי הוא בית מקדש לכשלעצמו. מה זה אומר? וואו, יפה, חידוש יפה הרב. חזק ברוך הרב. איך ניקח את זה לחיים? תשמעו טוב. הגמרא אומרת שהיו שני מעשים, היו הרבה מעשים שהכניסו את בורא עולם, אבל היו שני מעשים עיקריים שהכניסו את בורא עולם. מה הם? חברים שקל. שנאת חינם. יש שני מעשים, נכון. שני מעשים עיקריים שהכניסו את בורא עולם בבית המקדש. אחד, עם ישראל היה שולח כסף לגויים, ליוונים שנמצאים מאחורי החומה, והם היו שולחים לנו כבשים, או פרות, או אלים, מה שביקשנו. יום אחד הגויים עשו לנו קטע, שלחנו להם כסף, מה שלחו לנו? חזיר. מה עשה בורא עולם? כעס. כדור הארץ הזדעזע 400 פרסה על 400 פרסה. זה אומר כל פרסה זה 4 קילומטר, זה אומר, חשבון פשוט, 1,600 קילומטר על 1,600 קילומטר, זה מעשה ראשון. מעשה שני שהכניס את בורא עולם, זה המעשה שהיה עם טיטוס. מה עשה טיטוס הרשע? נכנס, לגמרא מפורשת, נכנס לבית המקדש. למקום המקודש ביותר בבית המקדש, מה הוא נקרא? קודש הקודשים. לקח אישה פרוצה, פתח ספר תורה, על הספר תורה עשה עבירה עם אישה פרוצה. ואחרי זה לקח את הפרוכת, ושם בתוך הפרוכת את כל הכלים, את כל הכלי זהב, בבית המקדש, את כל הכלי זהב, כי זה הבית של המלך. לקח את המנורה, את המחתה, את כל הכלים בבית המקדש, שם בתוך הפרוכת, עשה ממנה תיק, שם על הכתף, ואמר, אני אגיע לארץ שלי, טיטוס, מאיפה הוא בא טיטוס? כל השמות, טיטוס, פנולגנדוס, כל השחקני כדורסל האלו, מאיפה הם באו? יוון. ולא זה שלוש באופן? אולימפיאקוס. אולימפיאקוס, כל האלו, נכון? הבנתי. בקיצור, רבותיי, לא הבנתי, אבל יפה, חידוש טוב. אז הגיע, אמר, אני אגיע עם ה... יש כלל שתמיד, איך יודעים שמי ניצח במלחמה? יש איזה כלל כזה בחרבות, מי שמצליח להרים את החרב של האויב. אם אני מצליח להשתלט לו על המקום שלו, סימן שניצחתי אותו. אמר טיטוס, אני אגיע, תשאל טיפה שאני אהיה אותו, פשוט הוא אומר לי מה להגיד, אז אני צריך... אז... שנשמע לך. אז אמר, אני אגיע עם הרכוש של בורא עולם לארץ שלי. ומה אני אגיד לכולם? שאת מי ניצחתי? את בורא עולם, את האלוהים של היהודים. עשה מזה תיק, לקח את התיק, שם על הכתף עם כל הכלים של בית המקדש, עלה על רפסודה בדרך לאן? ליוון. רפסודה, שם את זה לידו, לא היה להיות. עלה עם רפסודה. בדרך הוא רואה פתאום גלים בים. מי מביא את הגלים? הרוח. מי מביא את הרוח? משיב הרוח, מוריד הגשם. אמר לו, תגיד לי מה, אתה עושה לי רוחות? נראים את העיניים. אמר לו, אם אתה גבר, בוא ליבשה. פרעה הכניס אותך, איפה התבעת אותו? בים. סיסרא, בים. את כולם אתה מטביע בים. למי הוא אומר את זה? סתום. אם אתה גבר, בוא ליבשה. חכה ב1:30 ליד הבוטיק של השומר. מכירים את זה? אם אתה גבר, בוא ליבשה. יש חידודים מדלת, אה? ככה למי הוא אמר את זה? לבורא עולם. לבורא עולם. בורא עולם אמר לו, אין בעיה, אני חכה ליבשה. איך שהוא הגיע ליבשה, בורא עולם אמר לו, רשע, בן בנו של עשיו הרשע. אני לא אלחם איתך. אני אשלח לך שליח קטן שיש לי. מה שלח לו? צירעה, זבוב.
הזבוב נכנס לו דרך האף, שלא תיגעו. רבותיי, אתם מכירים שיש חוק בבריאה. כך חבר שלך תזיז אותה גבה שמאלה. הוא יכול להישאר ככה? שיש משהו שהוא מציק לך, אתה לא יכול להישאר עם המציק. למה אתה לא יכול להישאר עם המציק? כיוון שזה דבר שאתה לא רגיל שהוא יהיה. ככה נעל ימין, שים אותה ברגל שמאל, נעל שמאל, שים אותה ברגל ימין. תוכל ללכת איתה? 3 צעדים, אתה פרץ מעצבים. אתה לא יכול לעשות דבר שאתה לא רגיל אליו. הזבוב הזה נכנס לו דרך האף, ישב לו בתוך המוח. יש כמה סנטימטרים שמפרידים בין המוח לראש. שם הזבוב התחיל לטייל. והזבוב גדל. והתחיל לדפוק לו בראש. כאילו זה שהזבוב בחום בא לך לפה? וככה? אז הוא בא לך לפה? וככה? זה מהבאסה שהוא לא יכול לעשות את ככה. הוא לא יכול, הוא יכול לעשות ככה, הוא לא יכול. אומרים חז"ל, תשמעו טוב, בורא העולם נתן לזבוב הזה לגדול. טיטוס הלך יום אחד, הוא היה המלך של יוון. הוא הולך ביוון, פתאום הוא שומע את הזבוב הפסיק. למה הזבוב הפסיק? למה הזבוב הפסיק, בובליל? הזבוב? למה? אתה זוכר למה? בסדר, אני... לא, לפני הבסדר. למה הוא הפסיק פעם אחת? למה הוא הפסיק בתוך המוח? לא. איך? לא היה לו מוח. לא. לא דיברתי עליך, דיברתי על טיטוס. מה אתה אומר? למה הזבוב הפסיק? על מה? למה הזבוב הפסיק אצל טיטוס? בספר גיטין דף נ"ב עמוד ב'? כי זה כבר לא זבוב, זה נהיה ציפור. אתה לא עונה לי, אתה אומר טוב. לא, הוא הלך לזה. הוא הלך למקום של שמחה. חזק וברוך. הוא הלך לחנות של נפחים. נפח זה איזשהו נפחים, זה שעובדים עם הברזלים הגדולים. אז הזבוב שמע רעשים גדולים, הפסיק. אמר טיטוס היה מלך, קרא לנפחים, אמר להם בואו. אתם תעשו נפחות אצלי בבית. למה שהזבוב יפסיק לדפוק לי בראש. הזבוב אחרי 3 ימים התרגל לרעש של הנפחים, התחיל לדפוק שוב. עד שטיטוס 7 שנים, אחרי 7 שנים מת הרעש של הזבוב. פתחו לו את הראש, מה מצאו? ציפור דרור, בגודל של ליטר. והמקור שלה היה מזהב, והרגליים שלה מכסף. מה עשה בורא עולם? עשה משהו מעל הטבע, עד כאן מובן. למה הוא עשה ככה לטיטוס? כי טיטוס הכעיס אותו. עד כאן, גמרא יפה. מה זה קשור אלינו? בואו תראו מה זה קשור אלינו. אומר רבי חיים מוולוז'ין בנפש החיים. מה העבירה שטיטוס עשה? אמרתי לכם הרבה דברים שהוא עשה, נכון? אז לא כל כך התרגשתם, אבל ראיתי שהכבוד שלכם עלו שאמרתי משהו אחד. שהוא לקח פרוצה, ובתוך קודש הקודשים פגע עם הפרוצה. אז כל אחד עושה ככה. שהכבוד עולים, מה זה מראה? שיש הספעלות. אומר נפש החיים, תשמעו טוב. לקחת דבר טמא ולפגום איתו בתוך קודש הקודשים בבית המקדש, זה דבר החמור ביותר. אומר נפש החיים על מה שאמרנו מקודם. ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם. יוצא שמה יש? כל יהודי ויהודי הוא בית מקדש. ואם יהודי פוגם, מה הוא עושה? כמו טיטוס. כי הנשמה שלנו זה בית המקדש. טיטוס פגם בבית המקדש. כמו שטיטוס פגם שם, אנחנו פוגמים פה. אתה מחזק? זה לא מחזק, זה מחליש. הרב, נו מה, אתה רואה שאני טיטוס? מה אתה רואה שצריך להיכנס לי איזה זבוב? מה אתה אומר, רבנו, איזה זבוב? מה נעשה, רבותיי, באמת על פי השכל הפשוט הזה שלנו, אין שכל, אין היגיון למה האדם חוטא. למה האדם חוטא? הרי, מה, בא לי? כמה דברים בא לנו ואנחנו לא עושים? יש לו יצרה. מה, לא בא לך? יש לי יצרה על מיליון דברים. למה בזה אני חוטא? איך אדם מרשה לעצמו? היום שאלו אותי, הרב, מותר לצאת למועדון היום? ראש חודש, או כל אחד, פתאום, שמת לב שאיך מישהו רוצה לצאת, הוא נהיה הרב הראשי? ראש חודש, זה, ופה, מישהו פעם שעברה אמר לי, קשר אליי בשעה 12 בלילה, 12:30 בלילה. אמרתי לו, כן, צדיק, אני אשתו חדר לידה, אחרי זה גיל בשבילו מסול. אז אמרתי, למה הוא התקשר בשעה כזאת? אמר לי, הרב, כפרה עליך, הרב. אמרתי לו, מה? כפרה עליך, הרב. אמרתי לו, מה? תדבר.
זה שיש כפר עליך הרבה, זה נהיה מראה את הבלון, הבלון גדול פה, הבלון גדול פה. אמרתי לו, גש לעניין. הוא אומר לי, אנחנו יושבים פה כל החבר'ה. אללה, יש אווירה טובה, ברמות, בגינה, ברמות. באנו להשיא מוזיקה, הרב, הזכרנו ספירת העומר. אי אפשר להשיא. אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני? אני לא יכול להתיך, תעשו. הרב, עכשיו בוא תעשה לנו סיום מסכת. תעשה סיום מסכת, הרב, אחרי זה דרך לישון. תן לנו לעשות פה איזה חינקה בהיתר. אמרתי לו, רגע, זה בגרוביאדה או נשים לבד וגברים לבד? אומר לי, גרוביאדה. אמרתי לו, תהיה בריא. פום. הגעת לה בשימון הקולי. אמרתי לו, תעשי תעשה את הסיום מסכת, לא שלה בשימון הקולי, שהיא תעשה. הוא אומר לי, לא, הרב, שמים רק שירים שבקדושה. אמרתי לו, תזכור. הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, מילה. הוא אומר לי, מילה. תעשי להם סיום מסכת. לא באתם שאני פראי? ישבתי ככה ועשיתי להם שיעור תורה של רבע שעה. ואחרי שיעור תורה של הרבע שעה זה מקבל אותו למלכות שמיים. ואחרי זה קבל אותו למלכות שמיים, נראה לכם שמישהו נשאר שם. כולם הולכו הביתה. מה יוצא? כל עצמי. לכן אני אומר, רבותיי. דבר פשוט. שבן אדם בא והוא רואה את הנשמה הקדושה שבורא עולם נתן בתוכו. כתוב בפסוק. אתה אומר את זה כל בוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי, טהורה. תגיד לי את האמת, עכשיו אני רוצה ליפול פה על מישהו. אני אפול על זה עם הכובע האדום. אמרת את זה בבוקר, נשמה שנתת בי, טהורה? אמרת. תגיד לי, טהורה? לא. מה זה אמרת? מה, אתה שקרן? הוא הביא לנו טהורה. לא, אמרת, נשמה שנתת בי, טהורה. אז לא. נשמה הייתה טהורה בבוקר, לאט לאט התחיל לעשות עבירות. אז בבוקר היא טהורה. כן, איך שהוא קם, הניח תפילין הכל, ואז לאט לאט התחיל לנו יצר רע. רבותיי, זה החידוש. עצם העובדה שפתחת את העיניים בבוקר, אם כל אלה שאתה הולך לישון מקטרגים עליך, שלא להקים אותנו, אנחנו עושים חטאים. ואז בורא העולם לא, הוא אומר, מחר בבוקר הוא יקום צדיק. מחר בבוקר הוא יתקן את מה שהוא עשה. תאמין לי, אם רבי נחמן היה שומע את זה, אתה שלך בראש השנה. שאני אשמע אותך, ממש חזק. יפה, אמרתי את התשובה, יפה. בפשט של הדברים, אנחנו הולכים במשך היום, מסתכלים על זאתי, מדברים עם זאתי, קורצים לזאתי, אומרים לזאתי, מעללים מזה, ולוקחים מזה, מטמאים את הנשמה. סוף יום, אתה עושה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך שמו נרד, אמרתי זה מהר, כי אמרתי את זה בכל, ואהבת וכו'. מה הפסוק האחרון בקריאת שמע? בידך הפעיל רוחי, פעלית אותי השם אל אמת. מה הכוונה? הרוח זה הנשמה. אני אקח את הרוח שלי בורא העולם, את הנשמה שלי אני מפקיד בידיך. אומר הבעל שם טוב, אם אני מפקיד את הנשמה שלי בבית של המלך, פעם ראיתם שבבית של מלך נכנס מישהו עם בגדים מלוכלכים? לא, קודם כל מה המלך אומר לו? לך תקלח, שים בגדים בארמון שלי, אבל הממלכה תיכנס מתוקתק. ונכנסים למשפט בצבא, מה צריך לבוא? מי עכשיו בכדי? אתה או אתה? אתה, שנשמור אותך, שמים את הקומתה על הצד, ויעלום מאחור עדיין יש יעלומים או שיש עדיין יעלומים? עדיין מאחורי הגב, עכשיו המפקד, מתוקתק! למה חייב להיות תוקתק? כי אתה נכנס למלך, למפקד, ואם זה לא כולם מה שתראו יותר, מבז, גבז, חרטטס, כולם ביחד, אז כמה שהוא יותר מכובד, אתה צריך להיות יותר מכובד, זה הכלל. אפסי אפסים, הרב. הוא אומר, מה? אפסי אפסים, אני אומר. פה אתה גבר להגיד, זה גזר בבסיס. זה גם הבסיס. תראה איזה שצריך, שמשמח אותך, אני צוחק, אני ראי כאלה, שמשמח אותך, זכה אותך, שלא תהיה בבסיס אחרי 2 בצהריים. אמן. טוב? שמשמח אותך. ראיתי שהברכות תופסות לגבי שבת, זה את רצון. בכל אופן, רבותיי, המלך לוקח את הנשמה בבוקר, בלילה, שומר לך אותה עד הבוקר. תראה בן אדם שהוא יושן. אתה רואה אותו? כמו מת. יש כאלה, תעבור לידם עם טרקטור, הם לא מתעוררים. יש כאלה הפוך. רק אתה שומע נמלה. אתה שומעת פעם נמלה הולכת? נמלה, עם נעלי עקב הוא קם. יש כאלה, למה? אתה לא איפה הנשמה עלתה. אם הנשמה עלתה למעלה, יש גלות, אתה יושן
מזכיר את זה מנמנם, הגמרא אומרת נים ולא נים, תיר ולא תיר. דקמו לרעני, אומרים את השם שלו, רועי. לא שרקה. יש ימים שאומרים את השם שלו, רועי, וככל שאתה אומר את השם שלו יותר, אז זה חירות עולות, כאילו יוצא גם בכוונה, רועי, אני לך את זה, כאילו, אז אתה לא יודע כבר, מתי נשמע או לא יותר, מתי נשמע או לא פחות, נכון שיש גדר בגדר העייפות, אבל לא ניכנס לשם, אז זה כבר דברים שצריך לדבר על פי הקבלה, ואני לא לומד קבלה, אז שלום מקובלים. אבל על פי השכל שלה, אני עשיתי קריאת שמע, אני, נתנאל סנדרו בן תקווה, בוכרי. עשיתי קריאת שמע, עליתי לישון. הנשמה שלי לאן עולה? למעלה. לארמון של המלך. איך להתכנס מטונפת, מלוכלכת, מגועלת, אחרי כל מה שעבר במשך היום. פה, לא אני חס ושלום, כן, אבל פה דיברת לשון הרע, פה ראית דבר אסור, פה שמעת דבר אסור, פה אכלת בלי ברכה, פה גזלת, פה התחצפת להורים, וואו, כמה מלוכלך. המלך אומר, איך ייכנס דבר כזה למלך שלי? מה עושה בורא עולם? רבותיי, שימו לב טוב, בעצמו המלך מנקה לך את הנשמה. מנקה לך את הנשמה. הוא בעצמו. זה מה זה שנייה, מחילה, ואז שמו אותה בארמון של המלך. קמת בשבע יצאת מהארמון של המלך. לכן שאתה קם בבוקר אתה אומר, אלוקיי נשמה שנתת בי, טהורה, למה? כי אתה חיבסת לי אותה. תראו איזה יופי. אלוקיי, נשמה שנתת בי, טהורה, למה? כי עכשיו היא טהורה. יוצא שמה שעשית אתמול זה לא שייך להיום. מה שעשית היום זה לא שייך למחר. מה בן אדם אומר לעצמו? איך אני אשתנה? איך אני אחזור בתשובה? תראה מה עשיתי. לכן כותב הרמב"ם, שאתמול יהיה בעיניך כלפני שנה, ולפני שנה יהיה בעיניך כלפני 10 שנים, ולפני 10 שנים יהיה בעיניך כגלגול קודם. שכח, אתמול פגמת, היום תהיה צדיק. אתמול עשית, היום תהיה צדיק. אתמול נהיית צדיק, אתה חושב שגם היום תהיה צדיק, יכול להיות שאתמול נהיית צדיק, והיום תהיה רשע. יוצא שכל יום ויום אתה צריך להיות בריאה חדשה. בריאה חדשה. מה שלא הייתי אתמול, לתקן, הכל. לכן אומר הבעל שם טוב, תראו איזה יופי. נפש החיים. הנשמה של בורא מביא לך זה נשמה טהורה. טיטוס בחטא שלו את בית המקדש, המקום הטהור, טימא. אם יהודי חוטא, הנשמה שלו טהורה או לא טהורה? טהורה. אז אם הוא טימא את הנשמה, מה הוא עשה? בדיוק כמו טיטוס. שמעת סגורי? אחרי הפשט הזה בן אדם שרוצה לרחוב ורואה איזה מישהי דרך החלון הוא מסתכל עליה? וואלי, נכנס בה, שובר את הרגל פיגוע דריסה. למה? לא יכול לראות, לא להיות תוסכלים. לא יודע, יש לך נשמה טהורה. יש לך נשמה טהורה, יש לך נשמה שאתה יכול להגיע איתה עד כיסא הכבוד. תחשבו איזה יופי. בואו נתן לנו כוח לדבר איתו. זה פלא גדול. זה פלא גדול. תראו איזה כוח יש לנו שם. תגידו לי אתם, איזה חוש הוא הכי גדול, הכי חזק? איך? עיניים. אתם מסכימים איתו? חוש השמיעה. שמיעה יותר גדול, שמיעה או ראייה? ראייה, מה? ראייה אתה חייב את זה כל הזמן. ושמיעה אתה לא חייב? אבל עדיף לראות. לא, אתה עדיף לך לשמוע. ומה הוא יותר חזק? אדם, חוש שמיעה יותר גדול או חוש הראייה יותר גדול? שמיעה. בוא נראה. חז"ל אומרים בספרים, החוש הכי חלש זה חוש הערכה, להריח. למה? כי מה שפה אתה יכול להריח, מה שפה לא. לא. יוצא שהריח הוא תופס מרחק קטן. אחרי הריח חוש הדיבור. כשאני מדבר עכשיו לאיתי, אז אני יכול לדבר איתו עד גבול מסוים, אבל עד גבול מסוים הוא כבר לא ישמע אותי. ועד גבול מסוים אני לא אוכל לדבר איתו. מעליו חוש הראייה. למה? כי אתה יכול לראות אותו, אבל לא בהכרח לשמוע אותו. אתה מכיר את זה שאתה שומע מטוס? אתה מסתכל למעלה, אתה רואה אותו? אתה שומע מטוס, שומע רעשים של מטוס, ואז אתה מסתכל למעלה, מה אתה רואה? אין מטוס. למה אין מטוס? כי לשמוע אותו אתה יכול, לראות אותו אתה לא יכול. חז"ל אומרים שמה יוצא, שמה החוש הכי גדול? שמיעה.
רבותיי, שימו לב טוב. יש חוש מעל חוש השמיעה. מהו? החוש של הנשמה. אתה מכיר את זה שאתה קם בבוקר ואתה מרגיש שהיום יהיה לך יום מנחוס? אתה מרגיש שאתה עולה לרכב, אתה מרגיש מישהו היום הולך להיכנס בי ברכב. בשלב כתיב איך שאתה קום בבוקר ככה כולם. רגע, נכון, כמו מקודס גם, נכון. תקום כמו מלך, תשאר כמו מלך. תקום כמו עבד, תכף אני אגיע לזה. יש הרגשה מבפנים, שאתה יוצא מהבית, או שמישהו יוצא מהבית, אתה יושב ככה בסלון, אתה רואה את אחיך, אחותך, האבא, אמא יוצא מהדלת של הבית, אתה מרגיש בפתיחה של הדלת, ביציאה שלהם, שחס ושלום הולך לקרות משהו. מי מרגיש את זה? הנשמה, והאמא מרגישה את זה לילד. היא תדע לך, אומרים חז"ל, שאם אמא שלך בדרך כלל, היא לא מצלת אותך. יש אמא, הכל לא אומר לך, אל תצא. אז זה כבר לא נקרא. אבל יש אמאות שאומרות לך, צא, בואי, צא לי האם, נצא. יום אחד היא אמרה לך, אל תצא. אל תצא. אני מרגישה משהו, אל תצא, אל תצא. תגידו את האמת, קרה לכם מקרה כזה שאמא או אבא אמרו לכם לא לצאת וקראת הפדיחה? כל מי שיושב, קראת לו פדיחה. אם זה מועדון קיבלת מכות, ואם זה מועדון ואיך נכנסת או חזרת הביתה, ואם זה עם הרכב עשית תאונה, אחד מהבחורים שהשיעור אמר לי, הרב נו מה, באותו לילה שהיה את השיעור הזה, דיברנו על זה בבית מדרש, הלך לדוג. אתם יודעים במי אני מדבר, אתם יודעים פחות או יותר, נכון? הלך לדוג, מסכן בחזור מהדייק, 3:30 לפנות בוקר, פנצ'ר. טוב, יש גלגל ספייר. פותח את הבגאז', אין גלגל ספייר. בחוף, 3:30, מי יעזור לי? שיר למעלות ישראל האלה הרים, מאין יבוא עזרים עם השם, עושה שם, אין, לבד. שלח לי הודעה ב3:30 בבוקר, הרב, פשטנו נכון. אמרתי לו תודה. יש כאלה שמבינים דרך האוזניים, יש כאלה שמבינים דרך הרגליים. ופה שואל האדמו"ר מרוז'ין, מי שיענה לי לשאלה הזאת, אני מביא לו ספר מתנה. איך שתשמע ספר מתנה הוא מתראיתם? רבותיי, ספר מתנה. מי שלא יודע לקרוא, אני אביא לו שווארמה. תשמעו, שאלה פשוטה. שאלה פשוטה, הנה, הוא ככה, שמי שמור לי עליך. כמה מעשים עושים עם העיניים? מה עושים עם העיניים? רואים! כמה עיניים יש? 2. יפה. כמה מעשים עושים עם האף? 1. מוריכים. כמה אף יש? כמה מעשים עושים עם האוזניים? 2. שומעים? כמה אוזניים יש? 2. כמה מעשים עושים עם הפה? אין ספור. תגידו לי, כמה מעשים עושים עם הפה? אוכלים, מדברים. כמה פה יש? צריכים שיניים. יש פה סתירה, זה לא יכול להיות. אמרתי באמת זה כדי להיות בשקט, בסוף פרק כדי להיות בשקט. שואל האדמו"ר מרוז'ין, רגע, אם עם העיניים אני עושה מעשה אחד יש 2, עם האוזניים אני עושה מעשה אחד יש 2, הנחירה אם אני עושה את המעשה אחד כמה יש? 2, הפה שאני עושה אותו 2 יש 1. פעם שאלתם את השאלה הזאת? כמה הסתכלת במראה בחיים, אה? למה לא הלכה השאלה הזאת? אתה מסתכל במראה, אתה יושב מול הספר. נכון, הספר מספר אותך, מה אתה עושה? תסתכל במראה, עליו בהתחלה, אחרי זה כבר אתה מתחיל להתייאש כזה, תסתכל על עצמך, לא היה לך קושייה העצומה הזאת? לא, היה לך קושייה, לא, למה צריך ראש? פנים, לא צריך ראש. צריך רק פנים, לשאול את השאלה. יש מישהו פה תירוץ? לא כולם ביחד, אחד. תקשיב יותר את דרך פחות? חפדינה. אתה עדיין יהודי? שאני שמח אותך. טוב לראות אותך, יפה. יש ב11:30 שיעור של כומר, פה במובן. מה אומר הפדינה, מה אומר? הוא בנצי של השיעור. ידבר פחות. איך? שיבלתהו ידבר פחות. ידבר פחות. להקשיב. יפה, אז יפה, אבל דיבור צריך? צריך. אז אם צריך, אז תעשה לי 2, מה אומר פפו? או פפו. למה לא בויה? חזק. זה נראה לכם מצחיק, אבל אם הייתי אוזן אחת פה, אוזן פה,
היו אומרים לי, מה, 2? למה בורא העולם עשה את זה? הרי מי יצר אותנו? היוצר המדהים ביותר, החכם ביותר, המושלם ביותר. למה עשה ככה מלך? כן, הרב מאמי? הרב מאמו, סליחה. פשוט היו העבר יותר קצרה, כן. לא הצבעת. הרב, פה בגימטריה. סליחה. יש פה הרבה של צחוק היום, אני רואה שיש פה הרבה של צחוק. תכף נסיים את השיר. לא, חד ושלום. לא, הבנתי, אתה רוצה שאני אסיים, אתה מרמז לי. בקיצור, לא, שתספיק גם לצאת הפורום, אז אני חייב שם. חד ושלום, תשמעו. אומר האדמו"ר מרוז'ין תירוץ עצום. מי שיקח את התירוץ הזה לחיים שלו, אני אומר לכם, מי שמבין טוב את התירוץ, הוא יוצא מהדלת פה, החיים שלו משתלם. אין תפקיד הפה לדבר. האדם צריך לשים פלסטר על הפה שלו, ללעול ולזרוק לים המלח. אל דבר. מה צריך לעשות? לא לדבר, אלא לעשות. הרב, אני אוהב את השם, אני מאוד אוהב את השם, אז זה אוהב דיבורים, מה אתה עושה בשבילו? הרב, את האמת, אני מאוד אוהב את השבת, אתה שומר? הרב, איך אני אוהב את השיעורים שלך? אז תבוא. עזוב דיבורים. עזוב דיבורים, דיבורים כמו חול. ואין מה לאכול. אבל לא צריך צח שיניים. רבותיי. דיבורים כמו חול. שימו לב טוב רבותיי. בדרך כלל בחיים שלכם זכיתם לראות. זכיתם לראות. לא נכנס איתה, לא נכנס. רבותיי, אנשים שהבטיחו קיימו את האמת. הרוב לא. בדרך כלל מי מקיים? מי שלא הבטיח. מישהו ראה אותי עם שלט למחירה על האוטו. אמר לי, הרב, מה, אתה מוכר את האוטו? אמרתי לו, כן. הרב, לא נעים, תוריד את השלט, אתה הרב. אני לארגן לך אותה. איזה רכב אתה רוצה, הרב? נכנסתי לצבע, לזה. איזה רכב, אופניים חשמליות תגידי. איזה רכב, חרטטן גדול. אני יודע, ומי בדרך כלל כן נותן? מי שלא מדבר.